עכשיו, אם אתם שומעים פק, סימן שצריך לקחת את העיגול יותר רחוק. משהו צריך להתארגן שם. טוב, זה הסיפור לי אני עכשיו. לא עם אתכם. לא להתבלבל. אני עדיין בזה. בא עם העמודלים מלמטה, אחר כך עם זה, גב אצבעות, אחר כך עובר לטור אחד של אצבעות, המשכים מכף יד אחת לשנייה, יכול לגלגל את הראש, מנקה, צ'ה, פוף, מנקה, צ'ה, פוף, אפשר ליפול מפה, מפה, לא משנה, ועובר למנוחת הלוחם. מנוחת הלוחם זה פה איזה קרית כזו בהיקף, עולה, נשען מלמעלה, קודח, הנה נולדו מפתחות מהקידולח. קודח לכל הבעיות. לכל הבעיות. אני נשען, מי שחס על הפציינט פה מפסיד את כל הסיפור. ממש לחפור אותו פנימה, כמו שהיה לנו, לא, לא היה לנו. במודיול 2 יש משהו. ואני הולך סופר. 1, 2, 3, 4, 5, 6. פונה עם הפנים לשם, ו-7, 8, 9, 9. נופל ויורש. זה לא חשוב, אתה כמו הרגשנו קודם. הולך על זה, הנה, הנה, מה? אפשר, כרגע עושה את זה, פוזיציה כזאת של שעה, אני תלוי בחיבורים איתו, אחרי את אני מופיע לחור. ומשקיף שוב, מבין את האוזן, דרך אגב, זה עובד כל הזמן, אני אומר, כשהאוזן הצידה. ועובר לברך השנייה. בואו, קדימה.